אנחנו נפתור שאלה בבעיות קיצון, שאלון 481, זה מועד, חורף 2018. שאלה 8, בדרך כלל השאלות האלה יהיו שאלה מספר 8, האחרונה. A, B, C, D ו-B, F, G הם ריבועים. הצלע BC מונחת על BG, אוקיי, כמו שמתואר בסרטוט, נתון DB ועוד BF, DB ועוד BF, שווה ל-A, כן? בעצם A זה פרמטר, זה מספר כלשהו. מצא את אורך האלכסון DB, שעבורו אורך הקטע DF הוא מינימלי, הבא באמצעות A. בשאלות בבעיות קיצון אני מתמקד תמיד בפונקציה שאני צריך לבנות, אני צריך לבנות פונקציה. אז אני מסתכל תמיד, קורא בסדר, קראתי מצד מה צריך לבנות, שעבורו אורך הקטע DF הוא מינימלי. אז אני צריך לבנות פונקציה שתבטא את אורך הקטע DF. את אורך הקטע DF, זה מה שאני ממוקד בזה. דבר שני שאני שם לב אליו, אומרים לי מצא מה צריך להיות האלכסון DB, שעבורו DF יהיה מינימלי. אז אני הולך לבנות פונקציה שתבטא את האורך של DF, אני צריך לסמן משהו ב-X. אז אני אסמן את DB ב-X. למה DB ב-X? כי אמרו לי, מה צריך להיות DB, אורכו של DB, כדי ש-DF יהיה מינימלי. אז זה יהיה X, ואני הולך לבטא את DF, לבנות פונקציה שתבטא את האורך של DF. אמרו לי ש-DB ועוד BF שווה A. כלומר, הסכום של שניהם יחד זה A. אז אם את DB סימנתי ב-X, זאת אומרת ש-X ועוד BF שווה A. את BF אני חייב לבטא בעזרת X. X זה המשתנה שלי. אז BF שווה, אני מעבר לצד שלי, A מינוס X. אוקיי, אז ביטאתי אותם. בגלל שזה מה שנתון, כי כרגע אני לא יודע איך לבנות את הפונקציה. עכשיו אני צריך לבנות DF, DF, פונקציה שתבטא את האורך של DF. מה יכול להיות? אני אסתכל, אני אתמקד ב-DF, ואני ארצה לראות באיזה משולש הוא נמצא, או אם הוא אלכסון של ריבוע, כל דבר כזה שייתן לי איזושהי אינדיקציה. אני מסתכל, אני רואה ש-DF נמצא במשולש הזה, DBF. מה גם אני שם לב? אני שם לב שזה האלכסון של הריבוע. האלכסוני הריבוע חוצים את זוויות הריבוע. כלומר, זו 45 וגם זו 45. אותו דבר בריבוע הזה. BF הוא אלכסון בריבוע הזה, ולכן גם הוא חוצה את הזווית של הריבוע. ולכן זו 45, זו וגם זו. מה אני רואה שביחד קיבלתי פה? 45 ועוד 45. 90 מעלות, אז אם הזווית הזאת 90 מעלות, ויש לי את הניצב הזה, ואת הניצב הזה אני יכול לעשות פיתגורס, ולבטא את DF. נקרא לפונקציה הזו HX. מה אומר פיתגורס? אני רוצה את DF, זה ניצב אחד בריבוע, ועוד ניצב השני בריבוע, שורש. בואו נסדר את זה קצת. x בריבוע, אני אפתח פה סוגריים, a בריבוע, מינוס שני ax, פלוס x בריבוע. בסך הכל קיבלתי ש-hx שווה למה? לשני x בריבוע, אני כונס איברים, כינוס איברים דומים, מכנס איברים. מינוס שני ax, ועוד a בריבוע. תזכרו שזו הפונקציה שמבטא את האורך של df. בסדר? הגעתם לזה, יש לכם 10 נקודות מבחינת השאלה. ברגע שבניתם את פונקציית המטרה, אפילו שלא תמשיכו ולא תענו על השאלה, יש לכם 10 נקודות. חצי מהשאלה. טוב, כדי למצוא אורך מינימלי, צריך לקחת את הפונקציה, לגזור, להשוות ל-0, לחפש את המינימום שלה. h tag x שווה. איך גוזרים שורש? עושים 1 חלקי, אני ארשום 1 חלקי 2, שורש, כמו שהוא. לא צריך לשבור את הראש, מינוס שני AX פלוס A בריבוע, כפול נגזרת פנימית. כפול נגזרת פנימית זה הבפנים של השורש. הנגזרת של זה זה 4X מינוס שני A. שימו לב, זה ביטוי, שימו את זה בסוגריים. אבל אם תפתחו הרגל כבר מראש, לשים את זה פה על המונה, אז זה יהיה מצוין. מיד פה.
ולא בצד. זו הנגזרת, כאשר בעיקרון מה שמעניין אותנו זה המונה, לא המכנה. אני יכול לצמצם פה בשתיים, אבל אני לא רוצה. שלב ראשון, שלב שני, נשווה לאפס. אנחנו מחפשים קיצון. אז מספיק לקחת את המונה ולהשוות לאפס, כי אם המונה מתאפס, אז כל הביטוי הזה יתאפס. אז 4x מינוס 2a שווה 0. שימו לב, אנחנו עם פרמטר, אנחנו מדברים בפרמטרים, באותיות. הפתרון לא יהיה מספרי. אז כדי לפתור משוואה, משאירים את x לבד, מבודדים את x. 4x שווה, אני מעביר את זה לצד שני, זה 2a. עכשיו אני אחלק ל-4, 2a חלקי 4. 2 ו-4 מצמצמים, קיבלתי a חלקי 2, או חצי a. נקרא לזה חצי a. x שווה חצי a. עכשיו אנחנו גם צריכים לוודא שזה באמת מינימום, כמו שביקשו, שבאמת x שווה חצי a נותן לנו מינימום. אז אנחנו עושים טבלה קטנה, אני אראה את זה בשתי דרכים. טבלה, לא צריך פה לשבור את הראש יותר מדי, חצי a, וצריך לבדוק מה קורה פה ופה. אז זה פרמטרים, אז תחשבו בפרמטרים, באותיות. איזה מספר נמצא מימין לחצי a, אז למשל a, a יותר גדול מחצי a. ואיזה מספר נמצא משמאל, כאילו יותר קטן מחצי A, אז אני יודע שרבע יותר קטן מחצי. אם יש לכם התלבטות, תיקחו את חצי, תחלקו אותו נניח ל-2 או ל-3, זה מבטיח לכם שתקבלו שבר יותר קטן. אז זה רבע A אני מציב. רבע A זה יותר קטן. איפה אני מציב? בנגזרת. אבל להיות במחנה הזה, בכל הפונקציות האלה שאנחנו גוזרים בצורה הזו, תמיד המחנה חיובי, שורש חיובי. ולכן המטרה שלי זה לדעת אם הנגזרת חיובית או שלילית, אני אציב רק במונה. בואו נתחיל מהרבע a, מציבים את זה ב-x. 4 כפול רבע a מינוס 2a. 4 כפול רבע זה 1, 1 כפול a זה a. a מינוס 2a שווה מינוס a. דרך אגב, בשאלה כתוב ש-a גדול מ-0. לא יודע אם קראנו את זה, אבל ברור שסכום של שני ניצבים חייב להיות חיובי, נכון? אז אם a הוא חיובי, זה מבטיח לי שמינוס a שלילי. שלילי, ולכן הפונקציה יורדת פה. בואו נבדוק מצד ימין. נציב a. 4 כפול a מינוס 2a. שווה 2a. 2a זה חיובי או שלילי? חיובי. אז אני מסיים פה חיובי, ולכן הפונקציה עולה פה. דרך נוספת, ואז הראינו שזה מינימום, בסדר? זה סעיף א'. מצא את אורך האלכסון DB שעבורו, אורך הקטע DF הוא מינימלי, הבא באמצעות A, מצאנו והוכחנו והסברנו. דרך שנייה, אפשר בעזרת נגזרת שנייה, אבל לא צריך לגזור את זה, כל זה פעם שנייה, אלא מספיק לגזור מונה. זה חיובי תמיד, אז מספיק לגזור את המונה. אז אני אקרא H תגיים, מונה, רק את המונה תגזרו. זה קורה כל הזמן בפונקציות האלה. מהסגנון הזה שגזרתי, אני אקבל פה מכנה חיובי, ולכן אפשר לגזור רק את המונה. מה זה לגזור רק את המונה? בואו נראה. מה הנגזרת של זה? 4x נגזרת זה 4. מינוס 2a, 2a זה מספר. הנגזרת של פרמטר זה 0. נגזרת של מספר זה 0. הרבה תלמידים טועים. לדוגמה, יש פרמטר a. a בריבוע, אז הם גוזרים ואומרים 2a. לא, a זה מספר, זה פרמטר. הנגזרת של מספר זה 0, גם a בריבוע זה מספר, ולכן הוא 0. אז הנגזרת של זה זה 0. מה קיבלנו? 4. הכלל אומר ככה, אם הנגזרת השנייה של המונה היא חיובית, אז זה מינימום. ואם היא שלילית, אז זה מקסימום. יצא לנו חיובי, לכן זה מינימום. אז זה בשתי דרכים. בואו נלך לסעיף ב'. עבור אורך DB שמצאת בסעיף א', מהו היחס AB ל-B? בואו נכתוב את זה. רגע. לא, לא צריך שום דבר פה. אומרים לנו עבור ה-DF שמצאת, עבור אורך DB, סליחה, אורך DB שמצאת, זה. מצא את היחס AB חלקי B, E. AB חלקי B. מה זה AB? זה חלקי B. כלומר, יחס בין שתי צלעות הריבועים האלה. בואו נראה רגע. זה כבר לא X, זה חצי A, אני יודע. וזה A פחות חצי A. כמה זה A מינוס חצי A?
אחד פחות חצי זה חצי, אז גם חצי A. אז האורך של אלכסון, האלכסון הזה זה חצי A. מהו היחס בין AB, בין הצלע של הריבוע הזה לבין הצלע של הריבוע הזה? אני כבר יכול לומר לכם אחד. למה? אני אראה את זה בשתי דרכים. אחד, תראו, הסרטוט הוא ככה. כן? ה-DB הוא משחק. כל מיני, יכול להיות שלוש רבעי, כל מיני כאלה. במקרה הזה זה חצי A. האלכסון של הריבוע הזה גם חצי A. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שהריבועים הם באותו גודל. הריבועים הם באותו גודל. אם לשני ריבועים יש אלכסונים זהים, אז הם זה אותו ריבוע, זה אותו גודל של ריבוע. ולכן הצלע הזו בעצם שווה לצלע הזו. בסדר? הריבוע הזה הוא לא כזה גדול. אפשרות שנייה זה בואו נבטא את הצלע AB. נקרא לזה לדוגמה Y וזה Y. אז איך מוצאים? אז סליחה, יש פה משולש ישר זווית, נעשה פיתגורס. חצי A בריבוע, זה היתר בריבוע, שווה ניצב בריבוע, ועוד ניצב בריבוע. שני Y בריבוע שווה, כמה זה? זה רבע A בריבוע. אני אחלק לשתיים, וזה יצא לי שמינית, כן? שמינית. אוקיי? שמינית A בריבוע. זה Y בריבוע. אני לא רוצה את Y בריבוע, אני רוצה את Y, אני יוצא שורש. שורש של שמינית. זה יוצא, אתם יודעים מה, אני ארשום את זה. שורש של שמינית A, לא צריך שורש שמונת A. כן, שורש של זה, שורש של זה. בואו נלך לפה. אני יודע, נסמן את זה X. לא ה-X הקודם, זה לא קשור. שימו לב שאנחנו הולכים לקבל את אותו דבר. גם פה, פיתגורס, חצי A בריבוע. שווה ל-X בריבוע, ועוד X בריבוע. מה זה ייתן? אותו דבר. שווה. אתם רואים מה מתחלף? רק זה. זה בעצם אומר לנו שזה אותו דבר, כן? אז ה-X גם שווה לשורש שמינית A. אז זה מחזק את מה שאמרנו קודם, והיחס ביניהם הוא אותו דבר. עם אותו דבר, אז היחס ביניהם הוא אחד. זהו, זה הסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, שם כל השאלות האלה של הבגרות מסודרות בצורה מסודרת. אל תחפשו בערוץ. זה נמצא שם. בסדר? אתם מחפשים מועד, שאלה? תחפשו באתר. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ פה, ביוטיוב. תודה, ביי, נתראה בסרטון הבא.